פואז חוסן, צריך לשמור לו מגילה לחורפש. אני ראיתי, היה לי איזה ניצוץ. ביקשתי בקבוצה, תשלחו לי את המספר הטלפון שלו, יש לי רעיון. בקיצור, הרעיון הזה, האדון הזה, אני קראתי לו אליי, נפגשנו כמה פעמים, אמרתי לו, אנחנו צריכים להרים פה באזור איזה הפגנה, שיהיו פה גם דרוזים, גם יהודים, צ'רקסים, נוצרים, מה שיש. חרדים לא באים. אין לנו פה באזור כמעט. הם היו במירון בשבוע שעבר. התחלנו להניע את העסק לפני שבועיים, קיבלנו עזרה מאשכול גליל מערבי, גליל עליון, והנה זו התוצאה. ואני מבקש בשבתות הבאות גם להגיע לפה. בסדר? בסדר!